אז מה קורה חברים? היום אני הולך ללמד אתכם איך להוריד את המדריך של הצ'יטים הכיפים. אז פשוט רושמים את זה. אותיות גדולות, כאילו אות אחת גדולה. זה, האות הראשונה. ואז כנראה יופיע לכם את הברול סטארס הזה, ובמקרה שלא, אז פשוט תעתיקו את זה. אות קטנה, אות גדולה, לא משנה. אתם לוחצים על זה, זה כמו בצ'יטים הרגילים, אתם לוחצים על זה. אפילו אני אדגים. לוחצים על זה. She's a stream nomination. Like what I can't think of the whole. She's fucking high press. אתם לוחצים על זה. רגע. אוי, פאק. דקה. הנה. אתם יורדים קצת למטה, לוחצים על השני. זה יוריד לכם קובץ, ואז מפה זה יעשה לכם כמו הצ'יטים האלה של סופיה. אז יאללה ביי, מקווה שנהנתם. אבל זה לא הכל. זה מי שנשאר ולא יצא. אני הולך לשחק איתכם ברול סטארס אמיתי. פעם שנייה בערוץ. אומרים שאם אני עושה סרטון שאני עושה בו את האימוג'י לייק, אני מקבל מלא יהלומים בברול סטארס. בואו נעשה. תוך כמה ימים אני אעדכן אם זה עובד. What the fuck? אוי. לא ידעתי למה קיבלתי הודעה. מה אני רואה? סבבה. יו. בוא. אז יאללה, אני שם אימוג'י לייק. יש מי שרוצה שאני אלמד אותו איך להשיג את האימוג'י ליצן, זה כבר הסרטונים הבאים שאני רק ידע איך לעשות את הקישור לזה. אוקיי, אז נשחק עם נני. כן, טוב עם נני. ויאללה, אני אעשה את האימוג'י לייק כמעט בכל פעם שאני הורג מישהו אני אעשה אימוג'י לייק ואני אקבל יהלומים. הם אומרים 1,000,001, אבל אני אומר אני אביאו נגיד 2,000 יהלומים. כזה. אוקיי, ניתן, בואי, כפרה. איי, חזקה. אוי, כל פעם שאני שאני שם, אני אעשה גם מלאגים. כל משהו שאני אעשה במשחק. לא, אלויה, אפסיק. יואו, באמת, אחרי כבר ליגה. גם רדי, הפל תשים איתי, למה את לא יודעת לשחק? יופי. עכשיו אני מקווה שאם היא צופה בסרטון הזה, או צופה, מה עובר עלייך? אז, סמק, זה טוב, זה שמחת חיים, סתם, אתה תכין קרוב. לא אמרתי כלום, הוא שחט אותי בלייזרים שלו. גם אני גם... הנה, הוא גם עושה את האימוג'י לייק. רואים, השמועה הזאת מופצת בכל מקום. כל פעם שהאימוג'ים ניתנים לי, אני עושה את הלייק. רק נחכה. אימוג'י לייק. מקס, עופים פה. קדימה, גזגזי בידיים, למה אני משוגע, יאללה מקס, תרצחי אותה. יופי. רוצי מקס.
רוצי מקס, רוצי מקס, רוצי מקס, רוצי מקס. אומרים לך רוצי, אומרים לך רוצי. אם בא לכם שאני אתחיל לעשות לייבים בערוץ, אז רגע, איך אומרים את זה? אני רוצה 2 לייקים על הסרטון, ואני אפתח שידור חי כל יום, אני רק אבין איך ואני אפתח. אבל בלי פנים. כן, כן, בלי. שתי לייקים תזכרו, אם אין 2 אז זהו, אין לייבים. רגע, אני דקה קם סבתא. כולם למצוא את רוזה. אני חונק רוזה, אין מה לעשות, ירומה רוזה. וואו, מה זאת? שלטיקו? בואי, אני הדמות היחידה שלו. מפחדת משלי. הדמות היחידה, משוגע. לא, אתה בסדר אחי? לא! מישהו מתעסק מפרצים. טוב, אוי, שכחתי לעשות לייקים. יש לי 2 לייקים אני צריך לעשות. קם. יש לי פי. אביאל, אתה תמיד שם. הלאה. מה אנחנו רוצים? אני קטשופ על הראש. כן, גם אני. טוב. אני קטשופ על הראש. טוב, בא לי לעבור קצת לצ'יטים. בסדר? רוצה מזלג לעוף ואתה איפה? על מה אתה רוצה קטשופ? אפשר פפי? הנה הבאתי לך. זה גמור, רק גמור. אוקיי. כלומר מהר, הגמור, הגמור. פוקו לוקו יוקולי דלוקו יונסי. בבקשה. יאללה אביאל. רוצה על מה להעמיד את הטלפון? בבקשה. טוב חברים, זה משתמש חדש. כבר השגתי פה את כולם. אתה רוצה לשים לך קצת אפונה? לא. אז יאללה, תתחיל אביאל. עליתי עם מג ל-1103 גביעים. קיט אני בדרך איתו, ומה שאנחנו בעצם הולכים לעשות ואני הולך לרדת עם כל הדמויות שבא לכם חוץ ממג ל-0 גביעים. אני אעשה את זה שתוכלו לרשום דמויות, כאילו עד לספייקי, זה כל הדמויות שיצא לי, אני אתן לכם לרשום בתגובות. אז נסיים כאן את הסרטון, סרטון קצר, יאללה ביי.